המון, והאם הוא באמת בריא. תוכנית חיסכון, הערב בשבע. זו כבר תופעה, כלבים נטושים. הכלבים הללו לוקים במחלות קשות. אחד כזה הוא סרחיו, שהתגלה השבוע נטוש ליד באר שבע. שלום לדוקטור הגר וייס, הווטרינרית של תנו לחיות לחיות. שלום עודד. מה שלומך ומה שלומו של סרחיו? שלומי טוב, גם שלומו של סרחיו הולך ומשתפר, ביחס לאיך שהוא הגיע אלינו לעמותה בטוח יותר טוב כרגע. בעצם הוא נמצא איפשהו בדרום, כנראה נטוש, ואני מבין שבמצב רפואי רע מאוד. נכון. הוא הגיע אלינו אחרי שחילצו אותו בעצם מהשטח, כלב מיובש, רזה, מיילל, זועק לעזרה, מלא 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 בקרציות בצורה פנומנלית, ממש מהקשים שראיתי. כך הוא הגיע אלינו בעצם, אל העמותה. והצלחתם לייצב אותו, ואני מבין שהוא בתהליך של החלמה. אגב, כמה זה... כמה זה שכיח, נכון. נטישת הכלבים עד כדי שהם מגיעים למצב, אני מבין, על סף מוות? זה קורה. חלקם לא נטושים, חלקם פשוט נולדו בשטח. יש המון המון כלבים משוטטים, כלבים שהם של אף אחד ולא היו של אף אחד, וכנראה גם ההורים והסבים שלהם לא היו של אף אחד. ואנחנו מוצאים אותם ומגיעים אלינו בעצם כשהם נפצעים, כשהם חולים באיזושהי מחלה, והם חלשים, הם לא בורחים ממי שמנסה לעזור להם, הם פגועים מאיזושהי סיבה, ואז מגיעים אלינו. ומה עתידו של סרחיו, שאני מבין שהולך ומחלים ומשתפר? נכון, עתידו טוב, אז הוא הגיע מאוד מאוד אנמי, ונמצא שיש בדם שלו טפילים, הוא מטופל לכך, קיבל מנה דם, ואת כל הטיפול התרופתי שהוא צריך, ועכשיו הוא מחלים והוא מתחזק, הוא עדיין תחת מעקב שלנו של בדיקות דם, ואנחנו מדייקים לו את התרופות לפי מצבו הרפואי, אבל הכל במגמת שיפור לשמחתנו הרבה. ובקרוב אנחנו נתחיל לחפש לו בית. את יכולה לומר לי כמה? כמה כלבים כאלו חפשים בית? אני יכולה לומר לך שהפניות שמגיעות אלינו לסיוע של כלבים שמוצאים אותם בכל מיני מקומות, של כלבים שרוצים להחזיר אותם, של כלבים מעמותות אחרות או מעמותה שלנו, וכן הלאה, זה משהו כמו 600 פניות בחודש. הכלבים שמחפשים אצלנו בית בעמותה זה כ-200. הדוקטור הגר וייס, הווטרינרית של תנו לחיות לחיות, אנחנו... אומרים יישר כוח על הטיפול המסור, ומקווים מאוד שימצא באמת בית לכלבים הללו. תודה. תודה רבה לך. בואו לאמץ, כלבים מדהימים, מחכים לבתים טובים. עכשיו נגיד שלום לחברינו, ללירון, למלך ולשלמור. ולירון, אתה תתחיל הפעם. בסדר גמור, הפעם אני אתחיל. אני רוצה לקחת אתכם ללונדון, שם...